days. And then I didn't know all in the way. Was something like the touch of those smiles and faces. Talking on me even like a tribe. Said it couldn't have to fuck with me tonight. Begging me to favor love and be the wise. Baby, you look at me like a new you.
שלום וערב טוב לכם, אנחנו בשידור ישיר באתר האינטרנט של איגוד הכדורסל, שידור ממודיעין, בין עוצמה מודיעין שתשחק בתלבושת הלבנה לבין ליצור יבנה שתשחק בסגול המסורתי שלה. שלושה משחקים היו למודיעין עד עכשיו, שני הפסדים וניצחון אחד, לעומת ארבעה הפסדים עד היום שרושם את ליצור יבנה. החמישיות שמעלים המאמנים הם עוצמה מודיעין, הקבוצה המארחת עם רוני טל, מאיה אורן, נטע מישר, קסם פיין, ירדנה שוורץ. בליצור יבנה, יולי אלעזר, נועה מילון, נוי קסוטו, שני ידין ושירה קנטור. מאמן את יבנה, גיא כוחלסקי, ואת מודיעין, סגי בן דוד. אנחנו כאן באולם במודיעין, מיד יוצאים לדרך. עם המשחק של הליגה הלאומית, נערות, כבר מתחילים. כאמור, בתלבושת הלבנה, תשחק עוצמה מודיעין שמארחת במשחק הזה את ליצור יבנה. עוד מבט על החמישיות של שתי הקבוצות, כאמור, עוצמה מודיעין עם רוני טל, מאיה אורן, נטע מישר, קסם פיין וירדנה שוורץ. ליצור יבנה עם יולי אלעזר, נועה מילון, נוי קסוטו, שני ידין ושירה קנטור. אנחנו בשידור ישיר באתר האינטרנט של איגוד הכדורסל. מחכים לתחילת המשחק הזה. כבר מתחילים. Thank you.
ויוצא לדרך המשחק, כדור ראשון, כדור לבן, והנה שתי הנקודות הראשונות של מודיעין, ירדנה שוורץ עם הנקודות, והנה יופי של פעולה בהגנה של טל, אבל פעולה טובה בהגנה של מספר 13, גיא אוזיאל. שוורץ עכשיו עם הכדור. זה בחוץ. מאבק שם בין שתי השחקניות. שריקה לעבירה. הכדור הזה יהיה כדור מהצד. והכדור הזה בפנים. נטע מישר עם הנקודות. ידין עכשיו עם הכדור. ידין עם השינוי כיוון הזה והנקודות הראשונות. לזכות יבנה. שוורץ מאבדת שם את הכדור. פיין נאבקת עליו. ומוצאת למי למסור. איכשהו מצליחה לחלץ את הכדור לטל, שמאבדת את הכדור למילון. ידין. הכדור הזה בחוץ. הכדור הזה כדור לבן, לזכות מודיעין. מישר עם ההטעיה. הכדור הזה בחוץ. עכשיו זה כבר עבירה על מספר 32, מאיה אורן, שתלך לשתי זריקות מהקו. כדור הראשון לפנים. יתרון 5-2. וגם הכדור השני בפנים, ומיד אנחנו רואים את הלחץ של מודיעין על כל המגרש. הנה הלחץ הזה נותן את אותותיו, אבל יבנה עוברת בזמן את קו מחצית המגרש. יופי של כדור שם לקנטור, שמסיימת בשמאל ומצמקת ל-6-4. כמעט חטיפת כדור שם. טל עולה מחצי מרחק, הכדור הזה מתגלגל החוצה. הכדור הזה יהיה כדור לבן לזכות מודיעין. שוורץ מקבלת את הכדור אבל מחטיאה. קנטור על הכדור החוזר, מוציאה את ההתקפה של יבנה. הכדור הזה מרגל של שחקנית סגולה יוצא החוצה. שוורץ עם ההחטאה. שוורץ מחוץ לקשת, וזה בפנים.
9-4 אחרי 3 דקות של כדורסל. ומודיעין ממשיכה עם הלחץ. כדור הזה, כדור לבן לעוד התקפה של מודיעין, 1-4. כדור הזה מתגלגל החוצה. מודיעין מחפשת קצב משחק מאוד מהיר, מגנה מאוד אגרסיבית על כל המגרש, מגרש שקל ללחוץ בו. ידין עכשיו עם הכדור. שוורץ על הכדור החוזר. נשאר מאבד שם את הכדור, דריכה על קו האורך. ידין וזה בפנים. ידין נעצרת שם בעבירה ותלך לשתי זריקות עונשין. הכדור הראשון של ידין בחוץ. הכדור השני בפנים והיתרון 9-8, רק נקודה לזכות מודיעין. אופי של כדור שם. ומילון מתערבת וכמעט מצליחה לחטוף. הכדור הזה בפנים, והנה בפעם הראשונה יבנה מוליכה במשחק 10-9 אחרי 5 דקות של כדורסל. עבירה של כהן, שהיתרון כאמור בצד של יבנה. שוורץ בחוץ, חל משתלטת עליו. אורן כמעט מאבדת את הכדור, אבל איכשהו נשאר כדור לבן. הזריקה הזאת בחוץ.
הכדור הזה יהיה כדור לבן. קצב. נעצרת בעבירה. יוצאת מספר 8 אלעזר, נכנסת מספר 6 גלי מלצר ביבנה. כדור הזה בפנים, קצב עם הנקודות. שוויון 10. כדור שני. גם הוא בפנים והיתרון חוזר לזכות מודיעין. אחת עשרה עשר התוצאה, על הקו מספר 23, שני ידין, שיכולה להשוות ואף להעלות את יבנה חזרה ליתרון. שוויון 11. ושני גם הוא בפנים. 12-11. איזה נקודות יפות של מספר 33, נטע מישר. כמעט חטיפת כדור שם. יופי של הכנסת כדור, לא? הכדור הזה עובר לזכות הלבנות של מודיעין. איזה יופי, מישר עם עוד נקודות, פשוט נהדרת, טסה את המגרש. הנה עוד חטיפה, אלה הדקות של מודיעין. פיין, שוב פיין, מחוץ לקשת, חוץ, ידין על הכדור החוזר. ידין עם ההחטאה. זריקה שם מחוץ לקשת, הכדור הזה בחוץ. 15-14, היתרון של מודיעין על יבנה. מילון, מחטיאה. פיין, ג'סט פיין, 17-14 עם הקרש, והנה החטיפה של טל. שוב טל,
חודרת על הבייסליין, אבל נחסמת שם נהדר על ידי נוי קסוטו. קצב, טל, כדור הזה בחוץ, אבל יישאר כדור לבן לעוד 14 שניות. של חדירה שם לקו הבסיס ושריקה לעבירה של מספר 15 ביבנה, נוי קסוטו. יובל קצב על הקו, הראשון בחוץ. כדור השני מתגלגל פנימה, היתרון 4-18-14. מגנס, קרש סל, זה קל, 20-14. ידין, חודר דרך האמצע. מורידה את ההפרש ל-4, 20-16. כדור הזה בחוץ. יופי של פעולה שם, של קסוטו. מסתיים לו הרבע הראשון ביתרון 20-18 לזכות מודיעין. יופי של רבע קיבלנו כאן, כשהיתרון כאמור 2 לזכות מודיעין.
מודיעין עם ההתקפה הזאת. שבץ נדחפת שם ויש לה אפשרות להגדיל את היתרון מהקו. 20-18 היתרון כרגע. שבץ עם החדירה. עשרים ואחת שמונה עשרה היתרון של מודיעין. הישר על הכדור החוזר שוורץ חודרת, יופי של כדור עם הורידה שם, והכדור הזה בחוץ, אבל הכדור החוזר הזה נשאר כדור לבן, מאבק שם, והכדור הזה יישאר לבן לעוד 10 שניות עד סוף ההתקפה. הכדור הזה בחוץ, היתרון נשאר 3-21-18, ידין עם הכדור, אבל יופי של התערבות שם. שוורץ מסיימת בימין. הרבה מאוד נקודות קלות אנחנו רואים דרך החטיפות האלה, וסיום קל. יבנה עובדת הרבה יותר קשה בשביל להשיג את הנקודות שלה. אלה יהיו שתי זריקות הפעם לזכות הסגולות של יבני. שוורץ עם הקרש, יופי של פעולה, מעלה את היתרון ל-6, 25-19. פסק זמן, פסק זמן של יבנה, שהיתרון הוא 6. מהקו הצהוב, כל השאר נתנות. על הבצע, חלבו. במחצה.
לנקודות של הסגולות של יבנה 25-22 כדור הזה יהיה כדור לבן מישור עם הנקודות, יופי של פעולה שלה 27-22 חמש נקודות כשאנחנו שלוש דקות בתוך הרבע השני שוורץ הפעם משמאל עם עוד שתיים שוב ההפרש גדל לשבע אבל יבנה קבוצה עקשנית לא נותנת להפרשים האלה לגדול יודעת לחזור מצוין עוד נקודות של המערכות וההפרש גדל לתשע, הפרש ה-C במשחק עד עכשיו פיין עם מאבק שם מזהו יהיה כדור ביניים והכדור הזה יהיה כדור, לפי המזכירות, כדור לבן דין על הכדור הזה, עבירה עליה של מספר 10 שוורץ איזה של מאבק שם והנה יוצאות 3 על 0 זה צריך להיות סל קל של טל זה בחוץ, אבל יהיו כאן שתי זריקות עונשין. Thank you.
הכדור הזה בפנים. 31-23, 8 נקודות יתרון. הנה עוד חטיפה של יבני. יצחק עכשיו עם הכדור. אני מאבדת את הכדור. שוורץ. הכדור הזה בחוץ, והוא יהיה כדור לבן. נעצרת שם בעבירה ואלה יהיו זריקות עונשין. זה בחוץ, היתרון 34-24. מגנס. יופי של פעולה. אלה דקות מצוינות של מודיעין. וגם זה בפנים. אלה דקות מצוינות של מודיעין. ההפרש גדל וצומח ל-15, ועוד חטיפת כדור של מודיעין. פיין, פיין. 41-24, איזה קצב מודיעין העלתה פה עכשיו. של מודיעין. פיין עכשיו עם הכדור. צעדים שלה והכדור עובר לזכות יב.
43-24, עוד זריקה אחת, הכדור הזה בחוץ. עוד שלוש דקות של כדורסל לסיום הרבע השני. יש שם עבירה. ושתי זריקות עונשין. עוד כדור שנופל פנימה, והיתרון כבר מעל 20, 45-24. שתיים על אפס, אבל איכשהו מגיע יצחק שחוזרת להגנה. ב-25-26 אלעזר על הקו כדי לנסות ולהוריד את ההפרש. זה בפנים. 49-26. מגנס עם עוד שתיים. הפרש צומח, 51-28. ושוב, טל, 53-28. היא לא עונה לקו, הכדור הזה בחוץ. אלעזר. הכדור הזה בחוץ, כאן תור נאבקת שם על הכדור, אבל... שוורץ עכשיו, מוציאה את הכדור הצידה, הכדור הזה לא בכיוון, אבל שוורץ נמצאת שם כדי לתקן וכדי להעלות את ההפרש.
הרבע הזה הוא כולו רבע לבן, רבע של עוצמה מודיעין. שוורץ מעבירה שם את הכדור. עוד 8 שניות לסיום המחצית. ידין, כדור הזה בחוץ, הוא מסתיימת למחצית הראשונה ביתרון 55-29 לזכות עוצמה מודיעין. הפסקה, ואנחנו חוזרים. יאללה, מי שלא הספיקה, לא הספיקה. לרדת מהמגרש,
לעזוב, כל מי שלא לקח פתק, הפרקים אצל לילה וטלי, לקחת פתק, בסוף ההתחלה. על שני רמקולים, JBL, פאמפה, מתנת אייפון, סטנדולר מודיעין. עדכון קטן לכל מי שנעדם, 55 לביתים, 29 לעובדים, בפייר מטייס לכולם. מחצית שנייה יוצאת לדרך. טל עכשיו. יתרון 55-29 לזכות מודיעין, הקבוצה המארחת שמשחקת בלבן, תוקפת עכשיו שמאלה. שוורץ. טל. פרסל נמשך את המגמה. עוד פעולה מצוינת שם בהגנה של מודיעין. ההפרש כבר 30, 59, 29. הכדור הזה של מודיעין. של פעולה שם בהגנה של מודיעין, לא מאפשרת שום נקודות קלות ליבנה. נשאר שם עם העבירה. Thank you.
זה בחוץ, מסתיים בשעון ה-24 והכדור עובר ללבנות של מודיעין. שישים 29 היתרון של מודיעין. מאבק שם, כדור הזה נשאר סגול של יבנה וקנטור, לא לא מצליחה גם את זה לשים בפנים. היתרון של מודיעין רק הולך וגדל, עבירה שם והכדור הזה יהיה בחוץ, שתי זריקות עונשין. והכדור הזה יהיה כדור סגול של יבנה. נשאר שם עם חטיפת הכדור והנקודות האלה, מעלה את היתרון ל-65-29. Yeah.
ההפרש הולך וגדל, 31 נקודות, סליחה, צריכים כבר מחשבון, 70-29, כבר 41. אילון. הלבנות של מודיעין. הכדור הזה בחוץ, מילון על הכדור החוזר. הכדור שעובר לזכות מודיעין, זו איטל. אחת מול שלוש. הכדור הזה מתגלגל החוצה. ידין. עבירה נשרקת שם. אין צהל, הכדור הזה... העבירה בוצעה למטה, זה יהיה כדור מהצד. זה בפנים. גם הכדור הזה בפנים, התוצאה היא 70-31. יבנה את הניצחון הראשון שלה בעונה הזאת תחפש במקום אחר. למרות רבע ראשון וחצי מהרבע השני שהיה צמוד, אבל אז התחילה פריחה. עצומה של מודיעין. בחוץ.
הכדור הזה בפנים. שתי דקות ושמונה עשר שניות לסיום הרבע השלישי. שבעים, 34, 36 נקודות הפרש לזכות מודיעין שמשחקת בתלבושת הלבנה מול אליצור יבנה בסגול. שוורץ עם הכדור עכשיו לזכות מודיעין. מגנס. זה בפנים, פסק זמן של מודיעין כשהתוצאה היא 70-36. זה בפנים. זריקה שנייה בחוץ, התוצאה 71-36. דקה וחצי לסיום הרבע השלישי, זהו עוד עיבוד כדור של יבנה. הכדור הזה יהיה כדור סגול עכשיו. הפרש גדל, 73-36, ועוד חטיפת כדור לזכות מודיעין, טל עכשיו, קרש סל, טל, 75-36. נור זה בחוץ, דרור עכשיו, נעצרת שם בעבירה. Thank you.
זה בחוץ. יבני עם ההתקפה הזו. והנה עוד נקודות לזכות מודיעין. שעולה ליתרון 41. הסתיים לו הרבע השלישי ביתרון 77-36 לזכות עוצמה מודיעין. מול אליצור יבנה, הפסקה קצרה, ומיד הרבע האחרון. עוד נקודות נרשמות לזכות מודיעין. ו-36 התוצאה. תשע דקות לסיום המשחק. שבעים ותשע, 36, 8:53 לסיום המשחק. כאמור, מודיעין בתלבושת הלבנה. תוקפת שמאלה, והנה אנחנו רואים את טל מובילה את ההתקפה הזאת. נותנת לאורן לסיים עם עוד שתיים קלות.
הכדור הזה בפנים, והיתרון צומח ל-83-38, לזר עכשיו, נחסמת. הכדור הזה מתגלגל פנימה, כדור של אשר. 83-40 היא התוצאה. זה בחוץ. כאן נוספת. זה בכלל בפנים. שוורץ. נכנסה שם על קו האורך והכדור הזה עובר לזכות יבנה. עכשיו עם הכדור מאבדת אותו, זה יהיה כדור סגול של יבנה. 83-41. Thank you.
הזה בפנים. זוהי שלשה לזכות יבנה. 83-44 ועוד חטיפת כדור. משחק, הכדור הזה נתקע. הנה יש לנו מאמן שיודע לקפוץ. אשר נעצרת שם בעבירה. שוורץ. הכדור הזה בפנים. ועוד שתיים שמעלות את ההפרש ל-85-44. אלה יהיו שתי זריקות עונשין. הכדור הראשון בחוץ. הכדור השני בפנים. שוורץ עכשיו עם הכדור. חוצה את קו מחצית המגרש, מאבדת שם את הכדור. היא הבנה בין שתי השחקניות. אנחנו 4 דקות 31 שניות לסיום ההתמודדות. אילון מוציאה את הכדור ליצחק שעולה מחצי מרחק והכדור הזה מתגלגל פנימה. 85-47, 4 דקות לסיום ההתמודדות. שוב אלה יבנה עם ההתקפה. זריקות עונשין. אלה
נטע מישר מסיימת את המשחק עם 5 עבירות. החדירה הזאת מימין. על. מהכדור הזה בפנים. יופי של שלשה. יצחק נעצרת שם בעבירה ואלה יהיו שתי זריקות. 3-0-3. לסיום המשחק, היתרון מבטיח, 88-49, לזכות הלבנות של עוצמה מודיעין. בוגרים יקרים, לעלות בבקשה ליציע, זה מפריע, דודו ביקש שתעלו למעלה. שני בפנים, תוצאה 88-51. מצב על הכדור החוזר, נותנת אותו לטל שאוהבת לרוץ במגרש הפתוח. יופי של הטעיה, הכדור הזה אבל קצר מדי. היו שתי זריקות עונשין, אחרי הפעולה הזאת המצוינת גם בהגנה וגם בהתקפה של תמר לוקוביץ'. שתי זריקות עונשין. בחוץ. הדור הזה כבר מתגלגל פנימה. 90-51. הדור הזה יהיה כדור בעיניים אחרי המאבק הזה, וזה יהיה כדור לבן. יוצאת מספר 6, רוני טל, שהייתה פשוט מצוינת היום. עבירה בלתי ספורטיבית של מספר 35, קיידי צחור.
השני בחוץ. שלוש על אחת. צחור על הכדור החוזר, זה בחוץ, אבל שוב כדור חוזר אצלה בידיים. ועכשיו הוא עובר לזכות יפה. הכדור הזה בידיים של יבנה, אשר עם החדירה, עם הנקודות ועם העבירה. יופי של פעולה. בדיוק דקה לסיום המשחק. האחרונה של כדורסל כאן במודיעין, שעוצמה מודיעין בדרך הבטוחה לניצחון גדול על יבנה. בינתיים עוד שלשה של תמר לופוביץ', 93-54, זה היתרון, לא נחשב עם הכדור, כמעט מאבדת אותו. עכשיו זאת תהיה עבירת חצי. אלה יהיו 14 שניות להתקפה הזאת. לופוביץ' נותנת את הכדור הצידה. מגנס. הכדור הזה חזק מדי. סגול. שרקת שם עבירה ואלה יהיו שתי זריקות. ותאמינו או לא, 11 שניות לסיום המשחק, שהתוצאה 93-54, פסק זמן של יבני.
הנה אנחנו חוזרים אל ה-11 השניות האחרונות. אלה יהיו זריקות עונשין. ראשון הוא בחוץ, היום הכדור השני בחוץ, מגנס נותן את שם את הכדור, מגנס עוד שתי שניות, עולה, הכדור הזה מתגלגל החוצה, הוא מסתיים לו המשחק בניצחון גדול של עוצמה מודיעין, 93-54 על אליצור יבנה. ניצחון שני של מודיעין בליגה. יבנה תחפש את הניצחון הראשון במגרש אחר. אנחנו רוצים להודות לכם על הצפייה. תודה רבה ליוסי צוריה ואבי חלפון. תודה רבה לאנשי איגוד הכדורסל. ודובי יעקובוביץ'. והמשך ערב מצוין שיהיה לכם כאן ממודיעין. לילה טוב.